מספר אישי? 206-22076. שם? איתמר. שם המשפחה? שוורץ. יחידה? גולני, גדוד 51. תאריך הלידה שלך? 5/10/92. כתובת? ירושלים, עלה לבוא 28. טוב, ספר לי בדיוק, אבל בדיוק מה קרה. התחלנו בארדוב בסביבות 8 בבוקר, הגענו צפונית לרג'ר. המחלקה של אורי נערכה לנסיגה ואנחנו היינו צריכים לחפות עליהם. גילי 51 בתצפיתן, להתכונן לנסיגה לנקודה 7, עבור. קיבלנו, עבור. M1, בנו מצב כוח, עבור. קיבלנו, עבור. טוב, אני אבדוק את הצד הזה, אתה תבדוק צד שני, יש? יש, אך יפתח שעון דקה וחצי, אנחנו פה. סבבה. סקרתי את הצד שלי. ראיתי שלא היה שם אף אחד, אז חזרתי לאיפה שהתפצלנו. ומיקי לא היה שם. אז הלכתי לאיפה שהוא היה צריך לחפש. ואז הם תפסו אותו. אני צריך שתרד לפרטים. אני צריך לדעת בדיוק מה ראית, מה עבר לך בראש, מה עשית, על מה חשבת, מה הגבת, איך הגבת. אשכרה ראיתי את הידיים של הערבי המניאק הזה מחזיקות את מיקי. החבר הכי טוב שלי. מיקי נחטף! כאן איתמר גדוד 51, מיקי נחטף, מה לעשות? עבור! מיקי נחטף! א', ירי! צעקתי בקשר. רציתי שיגידו לי מה לעשות. אבל אף אחד לא ענה לי. לא הבנתי למה אף אחד לא עונה. לא הבנתי מה אני אמור לעשות בכלל. מה אתה אמור לעשות? על נוער חליבל, שמעת? לא יעזור לך לחשוב, צחק. אני שם 20 על מיקי. זה מיקי, הוא עכשיו למד לשחק הילדה הזאת. תראה, חכה, אני מקבל. הוא מנצח. שש בש. אני מזמין. הוא מנצח? חכה שנייה, תן לי לנצח אותו ואחרי זה תזמין. תראה לה אחי, נראה לי תפוס, שהם במילא שתתריך עוד רגע. אבל ממשיכים אחר כך. אין לך למה. חלש. זה אפס אתה. נראה לי שמת משהו בקוביות האלה. תדריך יציאה למשימה, נעלה יציאה לפעילות. כולם מקרם הגנה. שלומי, קיבלת שבת. דבר ראשון, בוא'נה אחי, הבלונדין ממקודם, אתם צריכים לזכור שהפלוגה המבצעית היא הפלוגה המובילה בגדוד הזה. מי תיגע בך? אנחנו תמיד נערכים לכל מצב שיכול לקרות. כל צמד נשאר צמוד. כל אחד נדבק לתחת של השני. ובנות, אני מצפה שתיקחו אחריות. מקרה ראשון, טילים. איך תדעו שמתחילה התקפת טילים? אתם תראו אבוקה שמתקרבת. נקודה בצבע אדום כתום שמרחפת באוויר. אם התצפיתן רואה סימן מעיד, הוא פורץ בקשר וצועק טילים, טילים. אני עובר למצב הבא, שימו לב. פצצות מרגמה.
מי ששמע פקק, רעש של פקק שמשתחרר, של שמפניה, צועק ישר יציאה, יציאה. פצמ"ר בדרך כלל לא בא לבד, זה יכול להיות מכה של 70 ביחד. כולם יוצאים מהמכוניות בזוגות, כל זוג רץ לכיוון אחר. מצב שלישי, תרגולת נוהל חניבל. היה ונחטפתם, מה עושים? ברמת החייל החטוף, עליו להיאבק כמה שיותר. ברמת החיילים שמסביבו, לנסות לעצור את המחבלים בכל מחיר. אם הם מסתלקים עם החייל החטוף, ואין שום דרך אחרת, אתם יורים. אני חוזר, אתם יורים. גם בחייל החטוף. חטיפה גרועה ממוות, אני מקווה שאתם מבינים את זה. תקשיבו לי טוב, שלא יהיו אי הבנות. כלל ברזל, ניתן, לא ניתן, אתם מסתערים. הסתערות לוקחת הכל, גם במצב של פצמ"רים, גם במצב של טילים, גם במצב של מתקפת חייזרים ממאדים, ברור? ברור! הכרת את הנוהל, למדת מה צריך לעשות, אז למה התלבטת כל כך הרבה? למה התלבטתי? אתה מבין מה אתה אומר לי בכלל? איך אפשר לתת לחייל בן 20 להחליט דבר כזה? איך אפשר בכלל לתת למישהו להחליט דבר כזה? אבל איתמר, בתור חייל שהוא בורג קטן במערכת של צבא ההגנה לישראל, אתה צריך לבצע נהלים, לא לחשוב עליהם, לא לחשוב פעמיים, לעשות. אתה באמת לא מבין אותי, אה? הוא היה מוכן לעשות הכל בשבילי. בקיצור, המערב היה מוות לנו. אבל נראה לי הכוונת נהרסה כשנפלתי. היית מסק כבר 50 גולים. איזה קטע? בוא נשים הקעקע הזה. וואי, כלב. מה יש לך? אין לי קומטה. וואי אחי, נדפקת. אין לך יפ שלו, מה אתה... מה בסדר? אין לי קומטה. סמוך עלינו, יהיה בסדר. לקבלת המפקד, הכיתה תימתח להקשב. 2, 3. הקשב! ספרוט את הכותפת. תקן את הקומטה. מגע 92 מפיקוד צפון, צריך אותך דחוף. הלו. טוב. עוד מעט. טוב. מה, לשלוח אותו לאן? סגור כפתור. תסדר את הקומטה. מיקי נחטף! א', ירי! נו, דירה כבר! נשבע שהלחם בכם כמו משוגע קשה, בכל כוחי ארוץ עליכם ואין בי רחמים, כי אין פה מקום באמת לשיר, באמת לחלום. ברחובות הצרים חי קבצן עם נסיכה, חלומות גדולים, עולמות שונים, ורק משתי מילים אני הכי פוחד. הראשונה היא שם, השנייה נהרג, כמו כוכב שמתאבד ביום, לא תראו אותי נופל פתאום.